מה קורה חברים? כאן מיכאל, וזה הצ'אנל שלי מיץ' מאץ'. אני משחק גריז מוד עם חומקה גיימינג, וזה הסרטון הראשון שלי. אז אתם יכולים לקרוא את חומקה בדיסקריפשן, אני אשים עליו לינק, וכן, תהנו מהווידאו. לא לבד, אני פה עם מיץ' מאץ'. הלו! זה מיץ' מאץ', יש לו גם צ'אנל, אתם יכולים לבדוק אותו, גם זה גם צ'אנל מאוד חדש, הוא גם עומד לעלות סרטונים כל מיני, נכון? כן, ברור. אז יאללה, אנחנו משחקים פה במפה, אמור להיות מפחידה, אז אנחנו פה, כדי לעשות את זה הוגן, אנחנו עם קרוברים, כולם. כן, אז welcome to Hell's Prison. לאף אחד לא אכפת בו. לא, רגע, אבל מי עשה את זה? חכה שנייה. הנו קורבלה. הנו קורבלה. יאללה בואו. יאללה, תודה, הנו קורבלה. זה מספיק לי, הנו קורבלה. יאללה טוב, בואו. תודה, הנו קורבלה שעשה את המפה. רגע, וורנינג, what? וורנינג? אל תקרא את הוורנינג. There's map jump scares, אוקיי. רגע, אני קודם לוחץ, טוב? Thanks for play... מה זה היה הכל? מה? What? נתקעתי בתוך. גם אני. טוב, אני צריך להרוג אותך. לא, אל תהרוג אותי בבקשה. בבקשה. וואו, כמה דם. הוא הרג אותי, וואו. זהו, הכל טוב. הפחדת אותי. ראיתי אותך מקודם, אבל בסדר. לא, אני לא הייתי עם פלאשלייט. אל תרוץ, אל תעזוב אותי לבד, יואו. רגע, the code is 2641. 2641. What? רגע. זה לא ממש מספרים. 6. מה אתה עושה? רגע. לא, זה ככה. תפתחו את הדלת. 6. כן. 4. כן. 1. כן. אדם סגור. What? לא! מיץ'? כן, יש פה, תראה, יש פה אותיות, ושם גם יש, נראה לי זה, רגע, זה נראה לי זה קשור. לא, רגע, כתוב Y, תעשה Y. טוב, תגיד לי מה לעשות. זה Y, G. Y, G. מה זה האות הזאת? H. H. U. U, איפה פה U? U. E. A. תעשה אוקיי. נכון. אז אולי, תלוי, מה? כי תסתכל, זה כאילו... רגע, מה אחד? מה אחד כאן? איפה זה אחד? הנה, נראה לי, זה? סל אחד, הנה. אחד זה A. אז A... הנה, תעשה ככה, תעשה A... A. או! עבד. אנחנו גאונים. גאונים, ממש. עזוב, אל תיגע במים, אני לא בוטח בזה. אני לא בוטח בשום דבר. כבר נגעת במים, שהוא 20 פעם. כבר נגעת במים. הנה, אנחנו הולכים כאן. יאללה, יש פה עיניים. כנראה. איפה עיניים? מה? מה? אמרת שיש כאן עיניים. מה זה? מה זה? זה... עזבו אותנו. רעידת אדמה, אל תזה. לא אכפת. לא, זה דווקא... תהרוג. לא בי. למה בי? זה נפתח. למה? מה עשינו להם? רגע, שוטגן. זוז. אני לוקח את השוטגן. איך אחורה? אני מנסה לעוף מפה. למה אתה חייב? חכה שנייה, אני אעשה נו קליפ לפה, חכה. הנה, זהו. מה? קפץ לי משהו לפנים. איפה? הנה אתה. יש כאן הדקרב. מה אתה בא עליי, אין יותר חיים כבר. יש. קיבלתי מדיקיט, אני יכול להשתמש בה? כי אין לי חיים. מדקיט? איך אני משתמש במדקיט? אין לי מושג. אין לי אותה אפילו. אין לי אותה כאן. לא, אני יכול... לא, הנה, כאילו, קיבלתי חיים, אוקיי, בסדר. אוקיי, בוא. איך אני... למה לי קורה כל הדברים? אחי, בוא לפה, זה פתוח. רגע. בוא. פתוח. אבל זה בחוץ. מה זה? לא, בחוץ זה עוד יותר גרוע. מה? אף פה עכשיו מישהו. SMG איפה אתה? הנה אני. יש כאן שוטגן או משהו? לא, לקחתי SMG, אבל אז הוצאתי את ה-SMG. יש תירה בהם, מאחוריך. שהם בכל מקום. הם לא מתים. נראה לי עם קרובות, אתה תהרוג אותם יותר מהר. אבל הם עליי! What the fuck אז?
הרגתי רק אחד נראה לי. טוב, בוא. יש כאן עוד אחד! הורג אותי! וואי, אתה הורג יותר מהר מאשר שאני עם כדור. תקשיב, יש לי 12 חיים. אוי, לא. לא. טוב, בוא, אין פה כלום. אני הולך למות. תקשיב, אני הולך... איפה אתה? הנה אני, איפה שהתחלנו. אתה בתוך הנה, בוא. הלו. מכאן באנו, לא? כן, הגענו משם, אז מה אני צריך לעשות? יש כאן? לא, אפשר לפתוח את זה? לא, זה משהו שם צריך לעשות. טוב, יאללה, בוא. בוא נעשה סיבוב פשוט ליד הקיר. אוקיי. יש כאן משהו. אין פה כלום. זה רדיו. אין פה לא, כלום. אבל... מצאתי קי. מצאת קי? כן, זה היה כזה קי. ואני לא יודע לאן הוא נעלם. הנה, הוא היה על הרדיו, אבל אני לא יודע לאן הוא נעלם. נראה לי לקחת אותו בוא. לקחתי אותו ב-E, אבל בכל זאת. נראה לי לקחת אותו. בסדר, אבל... הנה, בוא לפה. בוא נסגור אז אותו. עכשיו אנחנו אמורים... נראה לי, תלחץ פה. כן, יש. רואה? כבר הכל טוב. זה לא טוב. תיכנס. אנחנו הולכים למות. אוקיי. זה כל כך יביל. היא עברה דרכי. רגע, ווואו, כמה אמו יש פה, טוב. מה? יש פה אמו? לא, היה פה אמו. הנה, יש פה SMG. אופס, לקחתי אותו. טוב, תוציא SMG, נגיד שהיה לך SMG. כן. לא עשינו ברייק. וואו. מה זה שם? וואו, תסתכל איזה סקסי זה, וואו. זה איך סקסי? תקשיב. זה אחד הסקסים שראיתי. בא לי למרוח אותו על כל הגוף שלי. לא, בוא תעזור. לא. ים, קופצים. לא, זה לא הכיף. ידעתי שיקרה פה משהו, כי זה כזה, נראה חדר כזה עם... מעדתי. באמת? הוא לא מתאים, תקשיב, מה זה? טוב, אני בא אליך, עוד פעם. קופצים עליי. אני בא אליך, הנה אני. שנייה פה, 3, 2, הנה אני. תקשיב, הם לא מתים, אני אומר לך, הם לא מתים. אחי, יש לי 11 חיים, אז כאילו, אתה יודע. צריך לסגור אותו. זה לא נסגר. לא, הם רעילים, אז אתה לא באמת חיים אחד יש לך. תהרוג את המולה כבר מהר יותר. זהו. אחי, אני לא יכול לזוף. תעשה נו קליפ כזה לאחורה שנייה. לא, אין לי אפילו אמו, תקשיב. נגמר לי כל האמו. זהו, בוא. רגע, יש כאן מדיקיט שאני חלמתי. יאללה. יש כאן עוד אחד, ואני הולך למות כי יש לי 6 חיים. לא, יש לי 18. הוא מריח את הפחד שלנו. לא, אני לא הולך לשם קודם, זהו. למי שיש קצת חיים הוא צריך ללכת לשם. לא! הם הרעילו אותי עם גז? מה, הם רציניים? נראה לי שכן. פאקינג היטלר. איזה... לא! אתה ראית אותו? כן, הוא עף לי מול הפנים. עזוב, עוד פעם. לא, אסור לי להשתמש בפצצה. לא, תשתמש עם קרובר, זה יותר קל להרוג אותם, אני אומר לך. אני יכול להוציא שוטגן או משהו, לא. אני אומר לך, קרובר יהיה יותר חזק משוטגן. מה זה קוברה? קרובר. קרובר. זה יותר חזק מכל הנשק. כן, לוקח מדיקט. אוקיי. למה כן, לא מתכנס? מה קרה? איפה? איזה צד הלכת? וואו. איזה צד הלכת? לא משנה, אני פה. לא, בוא לשם, אתה לא רוצה להיות שם, עזוב, אתה לא רוצה להיות שם. לא רצית גם להיות שם. הנה, קח את זה. אז ישפר לך את הרגשה. קח, תמצות את זה. לקחתי את זה, אוקיי. יש שם זומבי. כן. כן, אני רואה אותו. קח, תמצות את זה. נתתי לך את זה בטעות. תודה. קרובר זה... כתוב פה 25. 25, תזכור את זה. טוב, אולי כתוב גם... כן, צריך לזכור את זה. עזוב, תזכור כל מה שאתה רואה כאן. 25, טוב, אין פה כלום. טוב, בואו מפה. יש פה 25. רגע, חכה. 25 אמרת? כן, 25. חכה, בוא אחורה. איפה, לאן? חכה. איפה, לאן אתה הולך? חכה, אני...
תהיה בטוח שראית משהו. אתה יכול יאללה, בוא. אפשר להיות פה? הנה, הנה, הנה זה, אתה רואה? 25. טוב, נראה לי זה יותר מ-25. אוקיי. איפה אתה? בוא. אני פה. צריך למצוא עוד הנה, 03. 03, 25. 03, 25. אנחנו גאונים. תנסה. לאן אני הולך? אופס. הנה, כאן. אה, 0, קדימה. 3, 25. לא, תעשה הפוך. הפוך. 25, 03. הוא יכול להיות עוד, לא רק שני. כן, יש מצב, בוא. כי הרי היה שם שתי צדדים, נכון? תבדוק בכל רום. נראה לי אמור להיות. בוא אליי, אני אומר לך. מה? זה חדש. הנה, הנה, 71, או 74. 71, לא, 71. 71 בהתחלה אני אומר לך. מה 4? זה פסיק. זה המקף הזה. 71. סקל, 03, 25, 74. זה 74. 71. I'm waiting. 20. I'm watching, sorry. ו4? 03? 03, כן. רגע שנייה. 71. כמה השני היה? באמצע 25 או 24? 25, כן. 25. וואו! וואו. זה הכל פאזלים. מה זה? looks like a red key card. אני צריך key card למצוא עכשיו איפשהו, בוא נמצא key card. אוקיי, עכשיו יופו לנו... איפה ה-key card? עוד סקסי אחד, אתה יודע? איפה למה אתה הורג אותי? אני מצטער, סליחה. אתה ישר יורה עליי, איפה ה-key card פה? מצאתי מדיקט. גם אני. אני אעשה לו טי-באג. איפה אני פה? מוצא key card. וואו, מה? פגע בי. מצאתי איזשהו key, אבל לא key card. מה פגע בי? אני שומע את זה. מה זה? תראה. זה הדברים האלה. לא, אני אלך מפה. פתחתי דלת. נייס. הרבה דבר. בוא לפה. טוב, נראה לי שם אני עכשיו צריך ללכת. מצאתי מכוניות. הנה רד קי קארד. איפה? מה שלא. כן, נראה לי זה כן, יאללה בוא. נראה לי שזה קרה, זה רד קי קארד. רגע, יש כאן מלא דברים, אני לוקח את הסוט. כי אני מגניב, ואתה לא. סיוט? לא לקחת כלום. לקחתי סיוט, יש לי 60. אני לא רואה את זה. טוב יאללה בוא. אני אכניס את הרד קי קארד. רגע, יש פה עוד דלת. משהו קטן הביא אותי, אתה רציני? באמת לא... מה זה היה? יש פה כל דבר משהו קופץ עליי. הנה, פתחתי את הדלת. איפה? אני עם הרד קי קארד. הנה אתה. זה קורה מתי שאני עובר ואתה... תוציא שוטגן. שום דבר לא עוצר אותנו עכשיו. לא, עוד פעם. תהרוג את כל מי שעמוד או משהו. תהרוג אותו. לא, זוז. אני ראשון. פתחת את זה, כבר היינו פה. הוא עדיין לא מסתכל. איפה פתחת? הנה, פתחת. הם פאקינג לא. נפלה פה מכונית מהגג. בוא, קיצור. טוב, בוא. יש פה דלת. אז סגור. תקשיב איזה פוסיס אנחנו. יאללה. כן, אבל כאילו מה... עכשיו גם כאן יהיה משהו. Do not touch my children or I will hunt you forever. יש פה משהו. Fuck that. לא, נתקעתי. אוקיי, יופי. כן, יש כאן משהו, נייס. אני עם שוטגן, עזוב אותך. אני פוחד שמשהו עכשיו יקפא. בטח שומע את זה? שיקפוץ עליך. אתה שומע את זה? כן. טוב, בוא יותר מהר, קיצור, עזוב אותך. מה? זה כאילו הדקראפט. כן, זה האלה. מה זה? יש פה עיניים. תהרוג, זה האלה שטסים, הם קל להרוג, קורא בר אחד וזהו. תמות, יופי זה. עוד, בוא. נתקעתי, אוקיי. מה אנחנו אי פעם עשינו I לכם? will devour your souls. מה כתוב? זה נראה פשוט... I will devour your souls. לא אכפת לנו.
העיקר שנצא מכאן. not live alive. אז זה כבר לא נצא מפה. כן. נראה לי צריך פה ללכת לפה, ויש פה בלו קיקר. בוא. עכשיו חוזרים כל הדרך, מה אתה... בלו קיקר. או שבאים מפה. לא, זה חכה. הנה, ידעתי. טוב שלא חזרנו כל הדרך הזאת באמת. תהרוג אותו. זהו. בלו קיקר. ביים. עכשיו יהיה משהו. אני די בטוח. יש פה דלת. יש פה דלת? גם פה יש דלת. אז אתה תלך לדלת הזאתי, אני לא מתפצלים. מתפצלים. לא מתפצלים, נראה לך. יש פה בשר, אתה רוצה לאכול? זה משהו עם ירוק. ככה זה. בוא, הנה אני עברת אותי. למה הם עושים את זה? הם צריכים לעשות את זה, אני חושב. וואו, מה זה? עוד בשר. אני לוקח אמבטיה. מה צריך? תביא, אני רוצה לאכול באמבטיה. נראה לי אנחנו צריכים לשים את הדברים האלה בפנים. כן? אז בוא. הנה כתוב. אז בוא ניקח. כמה כתוב? 3 pieces. אנחנו צריכים למצוא 3. אז זה לא סתם בשר. איפה יש עוד אחד כזה? אני לוקח עכשיו. לא, אבל אתה לקחת את השני. אוקיי, אז יש כמה? אני 2. אוקיי, חכה, יש פה עוד דלת. אני די בטוח שזה כאן. איפה? לא, זה לא כאן. שם לקחתי את הראשון שלי. כן. טוב, לקחנו 3 כאלה. טוב, חכה, גם כאן אמור להיות, לא? איפה? הנה, כאן. כן, כאן אמור להיות. הנה, יש פה. כן. נו, אתה... באמת. אז פה אמור להיות איפה שהפיס האחרון, הנה בדלת הזאת נראה לי. ויש הרבה כתוביות של דם. טוב, בוא לא נסתכל עליהם. והנה זה! יאללה, תיקח את זה ככה. יאללה בוא. זהו. לא, לאן הולכים? פתחתי את הדלת, בוא. חכה, יש פה זומבי, לא. עזבו אותי. לא, זהו, פתחתי את הדלת. יאללה בוא. איפה אתה? איפה שזה. איפה שדחפתי את כל החתיכות. הנה אתה. איפה זה? הנה אתה הנה פה, אתה קודם כל הסתכלת עליהם, אתה מה, אתה רציני? וזהו, זה destroy garbage and open the door. destroy garbage, אוקיי, אני מאמין לכם. ואנחנו, מה זה? מה זה? מה זה היה? מה זה הדבר הזה? משהו שוחה שם ואני לא אוהב את זה. אז, איפה אתה? רגע. הנה זאת הבאה, ראיתי את זה. הנה זה. או איזה מוזיקה. דון. אני לא אוהב את המוזיקה הזאת. או לא. יש כאן מלא אמו. שפה. מה זה? איפה אתה? הנה זה. לא, הוא לא יבוא אליי. לא! לא יבוא אליי, אלק. הנה הוא בא! זר! לא. אחי, אני מוציא ארצ'ר קרוז, בואו, עזוב אותך. למה זה כזה זו... למה זרקתי פצצה? בוא, איפה אתה? הנה זה! פאק! אחי, נראה לי אנחנו צריכים לברוח כי אפשר להרוג אותו. לא נראה לי, לאן אנחנו צריכים לברוח? I don't know. אני עושה לו סיבובים, אחי. אני לא יודע למה, אבל תנסה מה שאני חושב, תשבור את הדברים הזוהרים האלה. איזה זוהרים? עוד יש זוהרים, אני לא יודע, זה עושה ירוק כזה, קטנים ירוקים, עוד שאני... יש מצב. לא נראה לי אבל. אוקיי! הרסתי את זה, אבל זה לא ממש עשה משהו. אולי אנחנו צריכים להרוס את כולם. כן. ננסה להרוס את כולם, איפה? הנה, הוא ראה אותי. הנה אתה. פשוט, תודה רבה. סליחה. עזוב, אני RPG? מה RPG? זה לא עובד. הוא בא לפה. לא. הוא בא לפה. שיט. RPG! זה מפחיד. עוד דברים האלה, אני בא. לא, הנה הוא כאן, למה הוא עושה ספון לידי, לא. יאללה. זה לא מצחיק. תרוס את זה מהר, זוז! יש, הרסתי את זה. לא!
יש! עוד פעם. אתה כאילו לא עוזר, אתה הורג אותי. לא, אני רוצה לפוצץ סתם. לא עם זה, אתה יודע, קורבו יותר חזק נראה לי. לא. יש! אחי, אבל אנחנו... מה זה? אחי, זה היה קטע מפחיד, wait. אנחנו בתוך... מה זה? מה זה הדבר הזה? וואו! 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 נו, אני יודע שנראה לי אתה אוהב להרוג אותי, כן? לא, אני לא אוהב להרוג אותך. וואו! אני רוצה להרוג אותם. צודק. אנסתנים אותי. מה הם עושים? תפגע בביצה! ביצה! ביצה? ביצה! יאללה. לא ביצה! הבנתי. תפוצץ את הביצה! עזוב אותך RPG. אני אמו, שיט. אוי לא. לא טוב שאנחנו עושים ריספאונד בו. באותו מקום. וואי, אני לא רואה כלום, הכל מהבהב פשוט מול הפנים שלי. כן, נכון. אז כאילו... כן, עזוב, גם אם אני מת... לא באמת. אוקיי, אני מת. מה, זה ככה טוב. למה אני כל כך... אני מת ממש מהר. עכשיו אני תקוע. תראה על הביצה. לא עליי. אני צריך... תהרוג אותם. אני לא רואה כלום, תקשיב, הכל זה חשוב. אני יודע, כבר ביצה הופך להיות להרוג... אני לא מבין, זה יעני אדם שלה? נראה לי. היא לא רוצה להתפוצץ למשהו. תקשיב, זה לא! קדימה. לא. וואי, הם מלא זומבים פה. הקוצים האלה הורגים אותי תמיד. אתה בטוח שצריך לראות על הביצה. זה מה שזה נראה? ככה זה כאילו, זה נראה הבוס, תראה איזה הד קרב ענק זה. אוקיי, צודק. אתה יודע מה? נמאס לי. מה זה? מה זה הכדור הזה? פלזמה יעזור לך. כי הוא הורג את כל הזומבים. וגם אותי. כן, סליחה, אבל הוא הורג את כל הזומבים. זה... שיט. יש! סיימנו. היי! טוב, תזוז. אוקיי. יש! טוב, יש. העיקר עכשיו מוזיקת מעליות מרגיעה כזאת. כן, כזה מוזיקה מעליות, זה נראה כמו מעלית, אבל מעלית של... כן. Thank you for playing. You have destroyed the evil and killed yourself. Yourself in the progress. וואלה, זה כל כך נכון. נחמד. I hope you enjoyed it. טוב, זה באמת נחמד. קווין מקלוד. תראה, הכדורים הם ירוקים. יאללה. לא, עדיין יש לי צמרמורת. לא יודע, זה דווקא נחמד. תחייך, מצלמה, תחייך. הדברים האלה, זה נראה כמו... כמו בשר, בא לי לאכול אותו. בא לי לאכול את זה. לא, זה באמת פאנט נחמדה דווקא. כן, זה היה מקום נחמדה. טוב, אז כנראה שזהו, זה רומקה ומיץ', מקווה באמת שנהנתם. כשאנחנו נהנה לשחק בזה, אז אם אתם רוצים עוד גרז מאוד מפות, כל מיני, אני יודע. תעשו לייק. לייק ותראו איך אני הורג אותו. לא. אז... סתם, לא, תעשו לייק, סאב לרומקה. יאללה ביי.